ביער שופע ומחושף חיה בשלווה קבוצה מגוונת של בעלי חיים. יום אחד, בעלי החיים, עייפים מההתקדמות הטכנולוגית של העולם האנושי, הם עייפים כל הזמן לעשות משהו יוצא דופן. בהנהגת ינשוף זקן וחכם בשם אוליבר, החיות אספו את האינטליגנציה הקולקטיבית שלהן ופתחו בפרויקט שאפתני לבניית רובוט משלהן. סנאים הסתובבו ואספו ברגים, ארנבים קפצו עם חוטים בפיהם, ואפילו הינשוף החכם עצמו בדק בקפידה את התוכניות. לאחר ימים של עבודת צוות בלתי נלאית, החיות המדברות חשפו את יצירתן, רובוט גחמני בשם ספרקי. לספרקי היה גוף מתכתי, מעוטר בנוצות ופרבי צבעוניים, המשתלבים בצורה חלקה עם הסביבה הטבעית. להפתעת כולם, לספרקי הייתה לא רק יכולת לזוז ולדבר, אלא גם היה בעל חוש הומור חד. נרגשים מיצירתם, החיות החליטו לקחת את ספרקי למסע כדי לחקור את העולם שמעבר ליער הקסום. כשהם יצאו לשטח לא ידוע, הם נתקלו בקרחת יער שבה רובוט אמיתי, מתנשא ומפחיד, עמד ללא תנועה. החלק החיצוני הקר ועם התחתי שלו שיקף את נצנוץ העיניים העצבניות של החיות. לפני שהם הספיקו לסגת, הרובוט האמיתי הופעל, החיישנים שלו ננעלו על ספרקי. העימות החל. ספרקי, שניזון מהחווה של חבריו לבעלי חיים, התמודד באומץ עם הרובוט המרשים. החיות, מאוחדות בנחישותן, השתמשו ביכולותיהן הייחודיות כדי להרים ולתמרן על הרובוט האמיתי. השועל החכם הסיח את דעתו במהלכים אקרובטיים, הדוב החזק התנפל על גבו, והקופים הזריזים התנדנדו מהעצים כדי לבלבל אותו. למרות כוחו האדיר של הרובוט האמיתי, עבודת הצוות וכושר ההמצאה של החיות המדברות התגלו עדיפים. ספרקי, עם סדרה של טריקים משעשים ותמרונים חכמים, הצליח לפרק את הרובוט האמיתי חלק אחר חלק עד שהוא שכב מובס על קרקעית היער. תרועות ניצחון הדהדו בקרחת היער כשהחיות חגגו את ניצחונה. עם זאת, כשהרגע המשמח שקע, טיפות גשם החלו לרדת מהשמיים הכהים. החיות, שלא נרתעו מהגשם הפתאומי, הצטופפו סביב ספרקי. הם חלקו רגע מחמם לב של אחדות והישג לפני שהחליטו לחזור הביתה. מבעד לגשם השוטף, החיות המדברות והרובוט הנאמן שלהן חזרו אל היער הקסום שלהן. הטיפות רקדו מעל פני השטח המתכתי של ספרקי, ויצרו סימפוניה של צליל שהדהדה את השמחה בליבם של היצורים המנצחים. כשהגיעו לביטחונו של ביתם החורש, הגשם החל לרדת, והותיר אחריו יער רענן ומתחדש. בעלי החיים, אסירי תודה על החוויה, התמקמנו בבתיהם הנעימים, והשאירו את ספרקי עומד בגאווה כהוכחה להרפתקה יוצאת הדופן שלהם. היער הקסום, בוהק כעת בטיפות גשם, הדהד בצחוקם ובפטפוטים של החיות המדברות כשהם התמקמו ללילה שלהם, בידיעה שאחדותם ונחישותם ניצחו את האתגרים שהיו מעבר לתחום הקסום שלהם.